אוקיי, אז ברגע שאני מאיצה את המשחק, ככה הוא בעצם מתחיל. כמובן שהמבוך הוא מוגרל, הוא נוצר בעצם בצורה רנדומלית, אבל רמות הקושי הם קל, בינוני, קשה, כמו שהסברנו בסרטון הקודם, והמטרה שלי היא בעצם להגיע לנקודת סיום, גם היא מתמקמת על הלוח בצורה שהיא רנדומלית, וכמו שניתן לראות פה, מספר הצעדים שהאלגוריתם בעצם מביא אותנו ליעד בצורה אופטימלית היא 4 צעדים, וככה בעצם אני יכולה להגיע ליעד. אז באמת יש לי את ההודעה הזאת של ניצחון במסלול אופטימלי. כאן בעצם הגעתי לרמת קושי בינוני, ניתן לראות שכמות המפלצות בעצם גדלה, כמות המחסומים. וכמובן הדרך שלי להגעה ליעד היא, במקרה של המבוך הספציפי הזה, הוא 7 צעדים, וגם הנקודה שלי היא בעצם זזה. אני רוצה להראות מה יקרה ברגע היא בעצם יחרוג מכמות הצעדים. ניתן לראות שחרגתי ב2 צעדים מה, מהפתרון. יש לי את האפשרות בעצם, במידה והחרגתי שוב, לנסות שוב את השלב הזה, לאו דווקא את אותו מבוך, אבל את השלב. ואני יכולה לבחור בעצם ולנסות שוב. אני רוצה להראות לכם עוד אופציה מה קורה בזמן שכמובן גם הפעם חרגתי, אבל כן עדיין יש לי את האופציה להגיע לנקודת הסיום. ברגע שאני חורגת ומגיעה לנקודת הסיום, אז רשום לי, נוצרת בעצם הודעה של הגעת ליעד אך לא במסלול אופטימלי, והמסלול האופטימלי בעצם נצבע לנו פה על הלוח. בואו ננסה שוב כדי להעלות את הרמה. כרגע מספר הצעדים האופטימליים הוא 13, הצלחתי להגיע, וזה בעצם מה שיביא אותי לרמת הקושי הבאה. אני רוצה להראות לכם מה קורה בעצם מתי שאני בטעות. עכשיו אני ארד למטה כדי לראות מה קורה שאני בעצם נבלעת על ידי מפלצת. המשחק בעצם נעצר, נוצרת לי הודעה של נבלעת, ויש לי את האופציה לנסות שוב את השלב הספציפי הזה. ברגע שהגעתי ועברתי בעצם את 3 השלבים, אז נוצרת לי הודעה של אלוף המבוכים, ואני יכולה להחליט אם אני רוצה להתחיל שוב פעם מחדש את כל המשחק. וזה בעצם הכל.